1913, תר"ד, מביא חמישה רבנים לצאת למסע של חודש ימים, לראות את העולם החדש, לעשות את הטרק של החיים שלהם, שיש בו את כל המרכיבים של טרק. החל מהתקלות בשודדים, מסעות רגליים, נסיעה ברכבות מקרטעות. וכל הגוש הזה שמדרום לכביש זה מה שנקרא פארק אלונה בשם כולל. היישוב פה על הגבעה עם הגגות האדומים, זהו מושב בת שלמה. בת שלמה יש מושבה ויש מושב. מאחורי מערובות של תחנת הכוח חגית. וברקע המישור הגדול רמת מנשה, עם הבתים באופק של קיבוץ רמות מנשה. הילדים יחזיקו בידיהם זרי פרחים שגדלו במקום. בלה בבין קולם אברך בקומה, בעל זקן אדמוני, זהו רבי נחום, בן רבי דוד הסנה בן ציון ידלר, הוא גר פה כבר קרוב ל-10 שנים. כשנכנסו האורחים לביתו של אותו רבי נחום, וסבו לארוחה שהכין לכבודם, החל רבי בן ציון ידלר לספר בשבחו של האכסנאי. שדיברה רק בפרחים, והפרח הכחול בכרמל אז נשמע כשנח לו בין שירי רחל. ועכשיו אני כמו זרה בתוך ביתי, והארץ לא מוכרת, מסיטה את מבטה. עם אותה מילה, שפה אינה שפתי, הייתה לי ארץ, מי יחזיר לי אותה? הייתה לי ארץ, ארץ לבבות, רחבים פתוחים, הייתה לי ארץ שבניה הם אחים, וחי נפלו בעוד מלחמה, וכבר לא ברור מדוע ועל מה. אספר לכם על החלוצים שהגיעו לכאן וניסו לשנות סדרי עולם. הארץ לא מוכרת, מסיטה את מבטה, עם אותה מילים, אף השפה אינה שפתי, מי יחזיר לי אותה.